המקום הכי מטורף בארץ, וזה רק 20 דקות מתל אביב. תשמרו את הפוסט הזה, כי אין מצב שאתם לא מבקרים בחנות הזאת. קוראים לחנות קרקס של עוגות, והיא נמצאת ביהוד, ומייצרים בה בעבודת יד מגוון עצום של קישוטים לעוגות שלא תמצאו באף מקום אחר. ממש, תחשבו על כל נושא שעולה לכם בראש, ויש להם פתרונות. בר מצווה, בת מצווה, בת הים, סטיץ', חד קרן, פרחים, לבבות, כדורגל, כדורסל, מכוניות מרוץ, דמויות שילדים אוהבים, פינג פונג, גיימרים, צהל, וואו, אני מפחדת שאני אפספס להגיד לכם עוד נושאים שיש פה, כי זה פשוט מטורף. אז המקום מכיל כ-500 פריטים ויותר שקשורים לכל מיני נושאים. אתם יכולים לשלוח להם וואטסאפ ולשאול אותם אם יש להם פריט מסוים, והם יצלמו לכם את כל מה שיש באותו נושא. החנות פתוחה כל ימות השבוע מ-8 עד 6 בערב באופן רצוף, ובימי שישי מ-8 עד 1, וממש יש לפה עלייה לרגל של אנשים שמגיעים מכל הארץ כדי לחטוף מהמוצרים. אז שמרו את הסרטון הזה ושתפו חברים שצריכים לדעת על המקום הזה.